סרטון מהחלון של המלון ווקו, שנשקף פה, משקיף פה על חלק מהאזור של האזור המסחרי, וגם רואים פה את הפסל היפה הזה, שצריך לבדוק מהו, וכמו כן רואים פה את כל ה-highway שנוסעים פה מכוניות. בואו נסתכל קצת לצד הזה, פה רואים את המפרץ. זאת כנראה העיר העתיקה, העיר העתיקה.